אז בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים בזוהר הקדוש לפרשת ויחי דף רשי"ט עמוד א'. אז הגענו לרבי יצחק. תניא, אמר רבי יצחק, כתיב לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. אז רבי יצחק הולך לפרש פסוק בתהילים. אז בפרק כ"ז בפרק כ"ז פסוק ד' אומר דוד המלך לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. רצה לומר, אומר רבי יצחק, תעופת בצדיק היה למחמדה. אומר שתשוקת הצדיקים לראות בנועם המוכין הנמשכים מהבינה אל הוויה שעוזה, ולא למעלה מזה כי לא משיגים יותר. זאת אומרת, מה נועם? נועם זה בינה, והיא נועם. השם אלוהינו, מה שעשינו אתמול בלילה במוצאי שבת קודש, אמרנו והיא נועם כדי למשוך את האור של הבינה, אור של הבינה, למשוך אותה לכל השבוע, הכוונה מהשבת. אז אומר נועם זה הבינה. זאת אומרת, מה הנועם של הצדיקים? להביא מוכין לזה. מה זה זה? זה קודשה בריחו. אתה אומר לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה, כוונה שאתה רוצה לייחד אותם. מה הכוונה? שאתה מביא להם מוכין. אז לחזות, מה זה לחזות בנועם השם? לחזות הכוונה לראות בנועם, נועם זה המוכין שבאים מהבינה. למה זה השם? זה הזה, זה הקדוש ברוך הוא. אז זה הנועם, זה התשוקה. התשוקה של הצדיקים, זה הכוונה לעשות נחת רוח ליוצרנו, הכוונה להביא להם מוכין. זה התשוקה של הצדיקים. ואת אמרת, ואיך אתה אומר, על הפסוק, אז תתענג על אדוני, שמשמע שהצדיקים מתענגים בהשגתם, באורות הבינה שהיא עומדת למעלה מזה, הנקרא הוויה. נו, אז איך אתה אומר לי? זאת אומרת שמה? שאם כל התשוקה של הצדיקים, שזה יקבל את המוחים מהבינה, אז לא משיגים יותר. לא משיגים יותר. אז מה אתה אומר לי? אז תתענג על השם, זה הוויה. שמה, מה זה אז תתענג על השם? שכביכול משיגים יותר. שמגיעים איפה? במקום הבינה. ומשמה במקום הבינה, זה מקום תענוג שלהם. אז איך אתה אומר לי שהם משיגים יותר? הכוונה משיגים לבינה. שהם בעצמם מתענגים, כאילו התענוג שלהם בבינה. זה לכאורה סתירה. זה הקושיה. עכשיו רבי שמעון עולה לתרץ את הקושיה הזו. עוד פעם, לא את הקושיה. אתה אומר, לחזות בנועם השם הכוונה שאתה באיפה, באיזה דרגה אתה נמצא? בדרגה של זה, של קודשה בריחו, של הוויה. זאת אומרת שהוא מקבל מבינה, לא אתה, לא הצדיק, הכוונה, לא הצדיק. הוא שזה מקבל מבינה, זה התשוקה של הצדיק. כי זה, שם הוא מגיע, איפה הוא מגיע? בזה, בקודשה בריחו. לכן אתה אומר, לאחדה קודשה בריחו שכינתה. יפה. אבל כשאמרת לי למעלה, למעלה למדנו בשיעור הקודם, מה למדנו? שכתוב שעל הפסוק, אז תתענג על השם, שמשמע שהצדיקים מתענגים, איפה? בבינה. אז הם מגיעים לשם. ונדה, אז זה הקושיה. אז כאילו... לא, לא, אל תגיד תשובה עכשיו. זה לא חוכמה. מסבירים לך, אל תגיד תשובה, מסבירים לך שאלה. זה חוכמה שתגיד תשובה שרבי שמעון רוצה לתרץ. אז זה לא חוכמה, זה לא חוכמה. בזוהר זה לא חוכמה, לא חוכמה. בגמרא אני מסכים, בגמרא אין בעיה. תגיד כל התשובות. כי זה לא שכל אנוש. מה עוד לא הבנת את זה? אני מתפלא עליך. 5 שנים הוא לומד איתי, הוא לא הבין את זה. זה לא שכל אנוש. זה לא שכל אנוש, מה אתה רוצה? זה כל הטעות. למה יש כמה מיני ספרים שרבנו חיים, אולי זה המקום להבהיר את זה. אם שאלת, בוא נבהיר את זה כמו שצריך. כי למרות שעשיתי את זה כבר עשרות פעמים. זה בדיוק מה שרבנו חיים ויטל אומר. יש ספרים אל תיגע בהם, למה? הם לא צדיקים? בטח שהם צדיקים. בטח צדיקים. מדקדק קלה כבחמורה. אני לא אומר לך שמות, כי באמת הם צדיקים גדולים. הספרים שאומר רבנו חיים ויטל לא ללמוד, אל תחשוב שהמחבר הוא לא צדיק.
המחבר הוא צדיק, ואיזה צדיק. לא מגיעים לעפר מתחת כפות רגליו, לא מגיעים לשם, אנחנו. תבין על מה מדובר. על זה הוא אומר לי, לא, אל תלמד מהספרים שלו. למה? יש בו אינוס. לא בגלל, לא בגלל, לא בגלל האדם, לא בגלל הצדיק. הוא צדיק. אבל, הוא רצה להבהיר לך, כאילו להעביר, להעביר. להעביר לך קבלה משכל אנוש. אומר שכל אנוש זה לא קבלה. זה לא קבלה, זה פשט. זה פשט. והוא אומר, מה הוכחה? אומר, הנה, שתיים, שלוש רעיונות, אני לא צריך לקרוא את הספר, אומר. הוא כותב לך ספר, 300 דפים, 400 דפים. הוא אומר, שתיים, שלוש רעיונות זה כל הספר. אני לא צריך את לקרוא. הבנת? זה אומר רבינו חיים ויטל. אומר, מה שאני מעביר לך זה לא זה. זה לא זה. זה לא שכל אנוש. מה שאני מעביר לך זה מורי ורבי. נכון? זה אריזל שקיבל מאליהו הנביא. זכור לטוב. שאליהו הנביא בא בגוף. זה הכוונה בגוף. לכן זה לא נקרא. זה לא נקרא לא בשמיים היא. מה אתה מביא? לא, זה לא בשמיים. למה? כי הוא בא בגוף אליהו הנביא ולימד אותו ממש כמו רב. כמו רב. זה תורת האמת. אז תורת האמת זה לא שכל אנוש. לכן זה מה שאני אומר לכם כל הזמן. עד שאני תורח להסביר לכם את השאלה, אתם קופצים להגיד לי תשובה. תודה רבה. לא אגיד תשובה, אז אגיד את השאלה. בסדר, אני לא אומר לך, למה אתה לוקח את זה אישי? אני לא מדבר איתך אישי עכשיו. לא לך, לא. אני מדבר כללי, כללי. כללי, כי אתה לא לבד. אתה לא לבד. הרבה עושים את זה ואני מבין אותם. אני מבין אותם. כי הם התרגלו, התרגלו בפשט. התרגלו בפשט. אתה צריך להבין, איזה תלמידים היה לרבנו אריה, אתה אין לך מושג. אין לך מושג, תלמידי היו גדולי עולם של הדור. כל הגדולי עולם של הדור היו תלמידים של הארי. של הארי. של הארי. ואף אחד לא השיג את הפשט, אף אחד. אז מה אנחנו נשיג? הבנת? אף אחד, אני אומר לך, אף אחד. אף אחד. לאף אחד, הארי, לא היה יום אחד שהארי אמר למישהו מהתלמידים הגדולים האלו, שהוא אמר לו, כל הכבוד, חזק, הנה זה הפשט. לא, לא. לא, עלי אף אחד. איך אתה מסביר את זה? אף אחד. אז זה לא לך אישי, חס ושלום. מה אני, מה זה, אני אומר לך אישי, מה פתאום? זה כללי, זה כללי שצריך לדעת את זה. אז בסדר, לא, אני רק רוצה להעביר, כי זה, כי תבינו, תבינו, כי אני תורח להסביר לפחות את השאלה, שהשאלה תהיה מובנת. אז לא, הבנת, לא שאני מצפה עכשיו ממכם את התשובה, ודאי שלא, כי זה רבי שמעון רוצה לתרץ. עכשיו ככה, אומר רבי שמעון, אומר רבי שמעון, אמר רבי שמעון לתרץ קושייתו, כל אחד, שני פסוקים, אומר כוונה אחת, למה? אומר, מה שמע דכתיב נועם השם, מה זה פירוש נועם השם? אומר, זה הבינה, זה הבינה, אם אתם זוכרים, דיברנו בזה כמה פעמים, יש את הנותן, ומה מתלבש במקבל. זאת אומרת, יש את הנותן לפני התלבשות, אם אתם זוכרים, למדנו את זה למשל בתפילין, למה פעם יש לך ארבע ראשים בצד אחד של התפילין, פעם שני יש לך שלוש, נכון? ארבע ושלוש. למה? כי המוחין הם ארבע. זה נקרא חוג חוג. חוכמה בינה. חוכמה מתחלקת לשתיים, הדעת, לא? לא, לפני שאתה מתלבש זה ארבע. זה ארבע מוחין. צריך לדעת את זה. ארבע מוחין. לכן כמה ברכות יש לך ברכת המזון? ארבע. כמה בחינות בעמידה? ארבע. חוג חוג זה נקרא. לכן ארבע פעמים אתה קורע ומשתחווה, נכון? כמה פעמים אתה קורע? קורע וברור וזוקף בשם. ארבע פעמים. זה ארבע בחינות האלו. חוב חוב, הכוונה חוכמה בינה, חסדים דדעת וגבורות דדעת. ולכן גם בברכת המזון אותו דבר. יש לך ארבע ברכות. אותו דבר, אותו עיקרון, כן? אבל זה לפני שזה מתלבש. אחרי שזה מתלבש זה שלוש. לכן בתפילין יש לך שלוש. וארבע. ארבע זה המוחין לפני שמתלבשים בזה. לפני שאדם מקבל את המוחין, אז זה ארבע. אבל אחרי שהוא מקבל את המוחין, אז שניים נהיים אחד. זה נהיה אחד. איפה הוא בדעת? חסדים דדעת וגבורות דדעת. זה מה שאמרת שאתה רוצה ללמוד בנדוש הדעת. לא, ממש לא. אז זה לא קשור? ממש לא. אז עכשיו אני מדבר על מוח שקוראים לו דעת. דרוש הדעת זה עולם אחר. עולם אחר לגמרי. זה להפוך את כל הקבלה לדעת אחד. כי שהכל יקרא דעת. זה
זה עולם ומלואו, זה לא קשור, לא קשור, לא קשור. לא קשור, לא, ממש לא. לא, ממש לא. עכשיו אני מדבר מה של המוח, הדעת עצמו, שהוא עכשיו מה שלי, כל אדם יש. יש חוכמה, בינה ודעת, נכון? חוכמה בצד ימין, בינה בצד שמאל, דעת מאחורה, זה איפה שהדלת של התפילין, איפה שהדלת של התפילין זה מוח הדעת, יפה. אז עכשיו אנחנו מדברים על המוח הזה, מוח הדעת. לא דרוש הדעת, ודאי שלא, זה מוח הדעת. אז מוח הדעת הזה, אחרי שמתלבש, זה אחד. למה? כי שניים נקבצים, כאילו נהיו אחד. מתקבצים ונהיו אחד. אז זה מה שאומר רבי שמעון. אומר, יש נועם הבינה שמתלבש בזהה. ואיך זה נקרא? אחרי שהבינה מתלבשת בזהה, איך הוא נקרא זהה? יקרא שמו בישראל הוויה. הוויה זאת אומרת שהוא קיבל את המוחין. זו הכוונה. כי אם הוא לא קיבל את המוחין, לא קוראים לו הוויה. אתה יכול לקרוא לו יקו, אתה יכול לקרוא לו כל מיני שמות, אבל הוא לא שלם, הוא לא שלם. מתי נהיה שלם? כשהוא מקבל את המוחין מהבינה, אז הוא נקרא הוויה. זה מה שאומר רבי שמעון. ועתיה, מעתיקה קדישה, שזה הנועם בא למאיפה? כי הרי מאיפה אמא מקבלת? לא, היא מקבלת מעריך. כן, היא מקבלת מהדקנה מה-13. מהדקנה 13, הכוונה מ-ונקה. ונקה. אמרנו שביק תיקוני דקנה, ב-13 תיקונים של הדקנה, מה אמרנו שמה? אמרנו שיש יק מידות. יק מידות הרחמים, ביניהם שתי מזלות. שמיני וה-13. אז הבינה מקבלת מהמזל ה-13. אז אומר הבינה, זה הנועם, שהאימא מקבלת מאריך, ואיך נקרא אריך בכל הזוהר הקדוש? לא ממש 100%, בוא נגיד 95%. 5% זה לא נכון, כי עתיקה 5% זה עתיק ממש. אבל 95% בזוהר, 95% בזוהר, שעתיקה קדישה זה אריך. זה לא עתיק, זה עתיקה קדישה, כך קוראים לו. כך אומר רבי שמעון, רבי שמעון בעצמו אומר עכשיו. דעתיה מעתיקה קדישה, כי ודאי היא לא מקבלת מעתיק, ודאי שלא. אומר הארי בעץ חיים, היא מקבלת מה-13. אומר, עכשיו, ממנה בא להי שמיים, לזה נקרא שמיים. ותי עובדה דצדיק היה, כך הוא ודאי. ותשוקת הצדיק, כך הוא ודאי להשיג בנועם הבינה שבזה. זה אומר רבי שמעון, מה חשבת? שהוא הולך למעלה, מה פתאום? הוא אומר, הכל דבר אחד. מה שאתה הבנת שהוא עולה מעל זה, למה? כי הוא עכשיו נמצא בבינה ממש מעל זה, לפני נתינת המוחין, לפני נתינת המוחין, מה שאמרנו עכשיו, אומר זה לא נכון, רבי שמעון אומר אתה טועה, זה לא נכון, הוא משיג את בינה שבתוך זה, זה התשובה, ומה זה הבינה שבתוך זה? זה הוויה, לכן לחזות בנועם אדוני, ולבקר בהיכלו, בהיכלו זה המלכות, אז לך הזאת בנועם השם הוויה זה זה. ולבקר בהיכלו זה המלכות. אז זה זון. זאת אומרת, הוא עכשיו דרך זה, הוא יגלה את הבינה, הוא יגלה את אבא, הוא יגלה את עתיקה קדישה, זה אריך. הוא יגלה את הכל. אבל דרך זה. דרך זה איפה? בהוויה. לכן הוויה יש לו את כל הספירות. יש לו אריך, כאילו כל הפרצופים, כל הספירות. אז בפרצופים יש לו אריך, קוציות, יש לו אבא, אמא, יודקה, ופקה זה זוונוק, יש לו את הכל. הוא 10 ספירות, יש לו את הכתר, זה קוציות, היות זה חוכמה, הראשונה זה בינה, ואחרי זה הוו זה וק, 6 קצוות, זה 6 ספירות, ואחרי זה יש לך את המלכות. אז הכל דרך ההוויה, ועל השמיים חסדך. זה מה שהוא אומר. ותי עובדה דצדיק היה כך הוא ודאי. אני חוזר על המשפט, זה חזק ביותר מה שהוא אומר. זה יסוד ענק. ותשוקת הצדיקים כך הוא ודאי להשיג נועם הבינה בזה. נועם הבינה בזה. ועל השמיים חסדך כתיב, והיינו חסד דזה, וזו מה שכתוב, אז תתענג על אדוני, פירוש בחסד דזה, שהוא למעלה מהתפארת הנקרא הוויה. הבנת? זה מה שהוא אומר. זכה הוא לקמן דזכה אשרי חלקו, שמי שזכה לחזות בנועם השם, ודאי זה עירין. אינון, אבל ודאי מעטים הם בני עלייה שזוכים לזה. אז כך אומר רבי שמעון, למה מעטים?
כי הם לא משיגים, לא משיגים את מה שבתוך זה, ולא משיגים בחסד, כמו אברהם אבינו הוא השיג. לכן אברהם איש החסד, ולמה לא משיגים? זה ממש מה שאומר רבנו חיים ויטל, זה הנושא הראשון שהתחלנו בו, אז לא סתם דיברנו על זה, שתבין, לא סתם דיברנו על זה. לכן אני תמיד מזכיר את זה באופן כללי, שאדם יהיה, כי חבל, כי חבל, אדם מפסיד הרבה. אדם שמחפש בקבלה, לכן הכללים בקבלה הם שונים מהפשט. למה אני אתן דוגמה, כן? בפשט כתוב למשל, רבי עקיבא יגר אומר לך צריך עיון, קושיה חזקה וצריך עיון. מה זה צריך עיון בפשט? אני מחכה לך, כן, מחכה לך. מחכה לך שתבוא תתארץ. כן, ככה זה, נכון? יש מחבר אחד, הוא נשאר בצריך עיון, למה? כי לא הבין. אז הוא מחכה, כן, מחכה, אם אתה יש לך תשובה, בבקשה. מחכה לך שתבוא תתארץ. זה בפשט, זה בפשט. בקבלה, בקבלה, הכרם שלמה, צלמן אליהו, עליו השלום, הוא כותב בקבלה, זה ממש לא ככה. צריך עיון הכוונה, תמשיך, תמשיך. אתה תמצא את התשובה יותר מאוחר. אז אחד מהדברים שאומר רבי שמעון, למה אדם לא הרבה זוכים לזה? כי הביטול, הביטול את זה בקבלה, אין להרבה אנשים, אין. אין, אפילו גדולי עולם. לכן המרחו, כשהמרחו אומר לי, אל תלמד בספר הזה, שהוא בא מגדול, מאחד מהגדולים, שעד היום הוא נחשב לצדיק הדור וכולי, ודאי, פשיטה שהוא צדיק. אבל למה הוא אומר לי לא ללמוד שם? כי מה נעשה? כשהוא רצה דרך השכל אנוש להעביר לך את הקבלה. הוא אומר, זה הסיבה שלא משיגים. הבנת למה לא משיגים? זה הסיבה שלא משיגים. כי אין לך את ההכנעה הזה, אין, אין, אין. לאדם זה קשה מאוד. לכן תראה, תראה את המילים שלו. ודאי זעירין, אינון. מי משיג? מתי מעט, מתי מעט. כמה יש כאלו? ולכן אני אומר תמיד באופן כללי, חס וחלילה, אני לא מדבר לאף אחד פה כאילו באופן אישי, חס ושלום, ודאי שלא, ודאי שלא. אבל לטובת העניין ולצורך העניין, שיש בו הרבה סודות שאתה יכול להשיג, אז כדאי שאני אזכיר מדי פעם, שנזכיר גם בשבילי, גם בשביל מי שרוצה להשיג את הסודות האלו, אז לזכות, רוצים, כן? ודאי שרוצים. לזכות להיות מהזעירין האלו, זעירין אינון אלו, נכון? כי תמיד לכן אני אומר, כשאתה בא עכשיו ללמוד את הזוהר, אז כשמסבירים למה שאתה רוצה להבין את השאלה, אז באמת תבין את השאלה. אל תנסה לחפש פשט. כי ברגע, אני אומר לך, זה קיבלתי מגדולי עולם. מגדולי מקובלים קיבלתי את זה. כי ברגע שאדם עוסק ועסוק להביא תשובה, הוא לא יקבל את התשובה האמיתית. אתה רוצה ראייה, אני אדרך לראייה משהו, זה מצחיק אותי, כי זה קרה לי עשרות פעמים. עשרות, ברוך השם יש לי, בוא נגיד בזה יש לי ניסיון, ברוך השם. ברוך השם, הרבה הרבה שנים, ברוך השם עושה שיעורים, אני יכול להגיד לך שיש לי ניסיון בזה. שכמה וכמה פעמים, שהסברתי את השאלה, וכל מי שהיה עסוק למצוא תשובה, אני אומר לו, רגע, תחכי. ובסוף, אתה בא לתת לו את התשובה, אני אומר לך, 95% מהמקרים, תמיד זה שהיה עסוק לחפש את התשובה, קופץ, אומר לי, זה מה שאמרתי. ואתה לא תאמין כמה לא קרב זה אל זה כל הלילה. לא קרב זה אל זה כל הלילה. אבל לך תסביר לו עכשיו. לך תסביר לו שלא. זה עכשיו, זה מה שהזוהר מתכוון, זה מה שאמרת מקודם. ואיך אתה משווה. לפעמים זה קשה, כי אם אדם לא... ודאי, ברגע שאדם מחפש, הוא רוצה בעצמו להביא את התשובה, אז תבין, אז תבין שהוא לא כלי קיבול. הוא לא כלי קיבול, אתה לא יכול להסביר לו. ודאי, לכן אני מרשה לעצמי כל פעם, בשבילי את האמת, אני עושה את זה בשבילי. בשבילי, כי זה פלא. כי כל פעם שברוך השם אני מתחזק בזה, מגלה עוד סוד, עוד סוד בזוהר. זה משהו לא יאומן. בדוק ומנוסה. בדוק ומנוסה, כל פעם שאני מתחזק במהלך הזה, פאף, מגלה משהו. למה? כי זה הנקודה, זה הנקודה. הנקודה היא פשוטה ביותר, פשוטה, שאדם צריך להיות כלי קיבול. כלי קיבול, זהו, כלי קיבול. לא, אין הקדמות, אין כלום, הבנת? לכן, בוא נסכם, זה משהו אדיר מה שאומר רבי שמעון. רבי שמעון אומר, נכון, מהפסוקים אתה מבין, שפעם אחת הצדיקים מעל זה, אז משיגים מעל זה, משיגים בבינה, נכון? פסוק השני, אתה אומר לו, הוא בזה. אומר רבי שמעון, מה אתה רוצה? זה אותו דבר. איך זה אותו דבר? לא, הם משיגים את הבינה דרך זה. הבנת? זו התשובה. זו התשובה. זאת אומרת, דרך ההוויה,
אתה יכול להשיג הכל, בכל מכל כל. ולכן אומר לך שהבינה מקבלת מאיפה? מעתיקה קדישה. מה זה עתיקה קדישה? זה עריך. מהיג, הכוונה מה-13 ונקה. ולכן מה אומר דוד המלך? שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממיני בא למות. תן לי את ההוויה עם הניקוד, עם התגים, מספיק לי. איך? למה? דוד, למה מספיק לך? דוד המלך, למה? הוא אומר, כי אני יכול להשיג הכל משם, הכל אני משיג משם. לכן ההוויה זה הכי חזק. זה מה שאומר רבי שמעון. זה עצום מה שהוא אומר, לא יודע אם אתם מבינים מה כתוב פה, זה משהו עצום. עצום ביותר, עצום. לכן בספר תורה, תכתוב את ההוויה וזהו. רק כמובן עם הכוונות של החלוקה, שהבן בחוכמה, חוכמה בבינה וכו', שביוד בחוכמה אתה מתכוון על הבינה, ובהי של הבינה אתה מתכוון על החוכמה, זה הבן בחוכמה, חוכמה בבינה וכו'. ודאי עם הכוונות, אבל זהו, אל תכתוב יותר. לכן בספר תורה לא רוצה יותר. הבנת? זה משהו אדיר, אדיר. זה רבי שמעון. אז בואו נסיים את הקטע. תנינה. מה שאומר בעצם זה תהיה פשוט. גם בתובנה שלך תהיה פשוט. כן. תקשיב, תהיה פשוט, תרוויח. נכון. זה מה שהוא אומר. תבוא ללמוד, לא ללמד. חזק וברוך. בדיוק ככה. אני אומר לך, כל פעם שאני כאילו פותע את הספר, אני אומר לך, אני זה כבר שנים ככה. אני פשוט, איך אומר, התרגלתי לזה, זהו. בהתחלה היה קשה, כי אתה... אבל התרגלתי שנים ככה. כשאני פותר את הספר, אני לא יודע כלום. לא יודע שום דבר. עכשיו בוא אני אלמד. עכשיו אני קורא ולומד. הבנת? וזה, אני אומר לך, זה מדהים, מדהים. כל פעם אתה רואה את זה מחדש. אז בוא נמשיך רק נגמור את הקטע עם רבי שמעון. תנינן, אמר רבי שמעון, כתיב בני אמי, ניחרו בי סמוני, נותרה את הקרמים. זוכרים, כן? זה פסוק בשיר השירים. שיר השירים בפרק א', פסוק ו'. כתוב ככה, אומר רבי שמעון, בני אמי, ניחרו בי סמוני, נותרה את הקרמים. מה פירוש? מה זה בני אמי? פשוט בני ישראל, נכון? פירוש, בני ישראל, אומרים, מה הם אומרים? בני אמי, בני ישראל. ניחרו בי סמוני, נותרה, מה הכוונה? שזון, שהם בני אמי, הכוונה. מה זה זון? בני אמי. בן אמה. מי זה אמי? זה בינה. יפה. בינה אילה, אומר, נותר את הקרמים, ניחרו בי, מה זה ניחרו בי? חרעפם בי. מה זה חרעפם? הוא מפרש, בני אמי, זה רבי שמעון עכשיו מסביר. מה זה אחרון אף הזה? מה פשט אחרון אף? אומר רבי שמעון, בני אמי, כמה דכתיב, השליך משמיים ארץ. איפה זה כתוב? זה אחרי חורבן הבית בעוונות. בעוונות, וואו, זה חורבן הבית זה. זה איכה, זה פסוקים האלו רק באיכה, תמצא אותם. שמה? שהשליך משמיים ארץ. איי, איי, איי. זה הירידה של המלכות, זה בפרק ב' פסוק א', של איכה, איכה, שזה נקרא שמיים, השליך והרחיק ממנו את המלכות. כי נקראת ארץ, ארץ. כביכול היה פירוד, פירוד בין זה לנוק. כי בבית המקדש הם בייחוד. אז אומר, ועל ידי כן נחרב בית המקדש. ועל זה אומר רבי שמעון, דקד בעקוצ'ה בריחו לחרבה ביתה, דלתתה כשרצה הקדוש ברוך הוא להרחיב ביתו שלמתם, בעוונותיהם של ישראל, ולאגלה ישראל בני עמיה, ולגלות את ישראל בין העמים, אומר העבר קוצ'ה בריחו מקמה להי ארץ, והתרחקה מנה, העביר הקדוש ברוך הוא ממנו את המלכות, ונתרחקה ממנו. הבנת? זאת אומרת, זה היה תנאי קודם למעשה. הוא היה חייב להרחיק את המלכות, ולמה? כי עכשיו הוא רוצה להגלות את ישראל. אבל הוא לא יכול להגלות אותם בלי המלכות. אז כביכול מה זה אומר האריז"ל, בעץ חיים, מה זה להגלות את המלכות? אלא מוציא אותם מהאצילות. איפה? איפה בבריאה. זה גלות השכינה. אתה מוציא אותם מהארמון, שיושבת עם המלך, באצילות, זורק אותה, כביכול, זאת אומרת, אני זורק, כי ככה אומר הזוהר. הוא אומר, והשליך, כאילו, כביכול, חס ושלום, זורק אותה איפה? בבריאה. קודש הקודשים דבריאה. אתה יודע, זה ירידה זה? למה? כדי שתלך בגלות עם עם ישראל. כדכתיב, ותת הצבא חותו מרחוק. הבנת? ותת הצבא, מי זה? זה מרים, נכון? שהיא הסתכלה על מי? על משה. שהיה בטבע, נכון? אומר, היינו המלכות. עכשיו, מה זה ותת הצו אחותו מרחוק? אומר רבי שמעון, זה המלכות. שהיא בחינת אחות לזה. אז היא הייתה רחוק מזה. מה אתה? למה אחותו? כי שניהם נולדו ממי? מאימא. ומשה לזה.
לא, מאימא, זאת אומרת, זב ונוג, שתיהם נולדו ממי? מבינה. זה אימא, מבינה. אז לכן היא אחותו. ותתצב אחותו מרחוק. למה? כי עכשיו היא כבר לא באצילות. היא בבריאה. אז ותצב אחותו מרחוק, היינו שם מלכות שהיא בחינת אחות לזה. כשהיה, כשהיא עומדת למרחוק ממנו, ואינה בסוד ייחוד איתו, כאילו עם זה, כי בעת הייחוד היא בחינת אישה לזה. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. נכון? היא כל הבחינות. כל הבחינות. מתי היא רעייתי, כאילו האישה של זה, כשהיא באצילות. באצילות. זה עכשיו, כי אין בית המקדש. אבל לא רק בשבת, בתפילה גם. בתפילה. אנחנו מעלים אותה בתפילה, אנחנו מאחרים, מעלים אותה באצילות. אז יפה. אבל בבית המקדש כל הזמן. אבל כשהיא... לכן יש לה שם אחר. כשהיא בבריאה, איך קוראים לה? אדנות. קוראים לה אדנות כשהיא בבריאה, ואכן היא רק אחותו. אחותי. זה אחותי. אחותי, רעייתי, יונתי. אומר, וכד היי ארץ התרחקה משמיים דרעילה. כאשר זו הארץ שהיא המלכות התרחקה משמיים של מעלה שוזה, היי ארץ דלתתה התחרבה, אז ארץ של מטה, דיינו ארץ ישראל, ובית המקדש של מטה נחרבו, וישראל התפזרו בני עמיה, וישראל התפזרו בין העמים. אמרה הכנסת ישראל, מן גרים לי, היי. היינו בני ישראל אומרים, מי גרם לי זאת שהוגלתי בגלות? מי המלכות? ככה היא אומרת. אמרה כנסת, מי זה כנסת ישראל? זה המלכות. כאילו מי גרם לה ככה ללכת עם עם ישראל בגלות? מן עביד לי היי, ומי עשה לי זאת שהחריב את המקדש? בני אמי ניחרו בי. זה התשובה. זה כל זה כדי לפרש, אומר רבי שמעון, זה התשובה של כנסת ישראל ששואלת, מי גרם את זה? מה התשובה הזו? שהם בני אמא, אילאה, שחרה אפם בי, בעוונותיי הרבים. לכן התרחקו, הכוונה היא הוציאה את זה, היא הוציאה אותה מהצילות. והתרחקו מני ונתרחקו זו ממני, על ידי שנפרדו ונתרחקו זה מזה, בני אמי ודאי, כי היא נקראת גם אימם של ישראל, לפי שהיא משפעת לנו, השפעת דרך זון. אז אומר, מה גרם לכל זה? קו יכול? קו יכול זה זון. זה זון הכוונה בני אימי. עכשיו יש עוד פירוש, אפשר לפרש, כן? אפשר לפרש, שבאמת מדובר, אני אפרש עכשיו לפי הפירוש השני, שאפשר לפרש ומדובר על מי זה אימי, זה בינה, יפה. אז בינה נקראת אמי, יפה. כשנשמותיהם של גדולי ישראל, הם ממנה, ממקום שנאצלו זון, בסוד למען החי ורעי, לכן פה זה כבר מדובר קו יכול, שזון אחים, זון אחים לנשמות הצדיקים. טוב, זה פירוש שני, זה אפשר, אבל זה לא הפשט. הפשט מדובר בזון, מדובר בעם ישראל שהלכו לגלות, והלכה בגלות וכו'. וכולי, זה הפשט של הדברים. מה זה אומר? זה אומר שכל הסיבה שהמלכות בגלות זה בגלל עם ישראל. לכן, בתור הכרת הטוב שעם ישראל יש לו למלכות, אז הוא עושה את המקסימום שתחזור למקומה. הבנת? האדם יעשה את המקסימום לגרום את הגאולה. אז למשל, כשהוא הולך לתפילה ומחבר את זון, אז הנה הוא גורם כביכול כמו גאולה עכשיו בזמן התפילה. בדיוק, שהיא חוזרת לאיפה? לאצילות. או כמו שאמרת בשבת וכולי, כשאדם שומר שבת, אז כל הדבר, כשהוא עושה ברכות, גם כן. כשהוא אומר אמן, למה אתה אומר אמן? אתה לא תאמין מה זה אמן. אמן זה עושה אותה, זה אותה, ממש אותה דרגה של זה. בדרך כלל איך קוראים לזה? שם מה? איך קוראים למלכות? שם בן. כשאתה עונה אמן, שניהם שמה. שאתם דוגמה, כן? אז כל הדברים האלו שאדם עושה כדי לגרום שהם יהיו בייחוד. אז עד כאן אחרי זה כבר סיפור, זה סיפור עם רבי יוסף שהיה הולך בדרך וכו'. אבל עד כאן דברי רבי שמעון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.